יש שני מספרים טיפולוגיים בעיר ירושלים, חסרות 1,000 כיתות למגזר החרדי, 1,000 כיתות למגזר הערבי, אבל הפעם גם דיברו על הכיתות החסרות בממלכתי ובממלכתי דתי. וזו פעם ראשונה שזה נשמע מזה הרבה שנים. השנה זה פעם ראשונה התפוצץ, אבל בקטן, כאילו השנה יש רק עודף של 23 ילדים שנרשמו לממד גוננים ולא התקבלו. אנחנו עושים כאילו תרגיל על יבש במצב קטסטרופלי קטן לגבי מה שיהיה פה עוד כמה שנים. ישבנו אצל מר טורפז, אצל קינלי, וחצי שעה קיבלנו מצגת של הולכות להצטרף 5,000 משפחות לאזור, 4,000 בארנונה ובארמון הנציב, אבל 1,000 פה באזור. אז לא צריך להיות סטטיסטיקאי גדול בשביל להבין מה הולך לקרות כאן. כל שנה זה מאבק במה לעשות עם הילדים. השנה 200 בנים לכיתות ז' לא היה להם כיתות. הילדים האלה היו 6 שנים במערכת החינוך בירושלים, ואף אחד לא חשב שצריך לסדר להם מקום לכיתה ז', סליחה. אתם בעת המפתח, זאת אומרת המאבק הציבורי שלכם זה הדלק, זה מה שיניע את השינוי. אתם אפילו לא מבינים את העוצמה שיש בכם. כי מתארגנים, בסוף מצליחים.